אני רוצה להעביר לניצב שלי הרוש. בפתח הדברים אני אבקש להשתתף בצערן של המשפחות ששכלו את יקיריהן, לשלוח איחולי החלמה ובריאות איתנה לפצועים ולהתפלל לשובם המהיר של כל החטופות והחטופים ארצה, ומבקשת לחזק את כלל כוחות הביטחון במלחמתם בארגון הטרור הרצחני חמאס דאעש. יחידת להב 433 משטרת ישראל מובילה ומנהלת בשיתוף פעולה עם שירות ביטחון כללי ובליווי פרקליטות המדינה את חקירת מחבלי חמאס דאעש שביצעו את הטבח האכזרי בתאריך 7 באוקטובר. פעילותה המתועבת והמזוויעה של המחבלים התבצעה כנגד אזרחים חפים מפשע. את שהו בבתיהם, בילו במסיבות הטבע, טיילו עם חבריהם ומשפחתם ביום שבת בשעות הבוקר המוקדמות, וזאת ללא הבחנה בין תינוקות, ילדות וילדים, נערות ונערים, נשים וגברים, קשישות וקשישים, חיילות וחיילים, שוטרות ושוטרים, אנשי כוחות הביטחון. הפשעים המזוויעים והמתועבים כללו רציחתם של למעלה מ-1,000 אזרחים, חיילי צה"ל, שוטרי משטרת ישראל ואנשי כוחות הביטחון, מתוכם עשרות ילדות וילדים, מאות נשים ועשרות של קשישות וקשישים. במסגרת החקירה נגבות עדויות מניצולים, ממשפחות של נרצחים וחטופים, מאנשי כוחות הביטחון, זק"א, כוחות כיבוי, הצלה ורפואה. אנו מצויים בראשיתה של החקירה, במהלכה נגבו עד כה למעלה מ-1,500 עדויות מזעזעות וקשות שהמוח והנפש מתקשים לקלוט ולהכיל. המחבלים הרצחניים לא הסתפקו ברציחתם של חפים מפשע, אלא וידאו הריגתם של הקורבנות הן היו במנוסה, עסקו בביזוי והשחטת הגופות לרבות כריתות איברים ושריפה. המחבלים השפלים פעלו באופן שיטתי ומתוכנן לבצע טבח המוני כשהם מצוידים באמצעי לחימה מגוונים, מחומשים בכמות בלתי נתפסת של רובי קלאץ', מקלעים, מטולי RPG, מטענים, מטענים ורימונים, אזרחים כנגד אזרחים חפים מכל פשע וללא הבדל של דת, גזע או מין. השמדה המונית של כל מי שנקרא בדרכם. החקירה עוסקת גם באיסוף ראיות אודות עבירות מין שבוצעו כלפי הקורבנות ומנוהלת בשיתוף פעולה עם משרדי הממשלה, משרד הבריאות והרווחה, צה"ל, המכון לרפואה המשפטית, איגוד מרכזי הסיוע לנפגעי ונפגעות תקיפה מינית, חוות טיפוליות ופורומים אזרחיים. היקפי מעשי הטרור הינו בלתי נתפס, הן מבחינת כמות הנרצחים והפצועים והן מבחינת הזוועות, הביזוי, ההשחתה, הרוע, האכזריות, אותן היטיבו לתאר העדים, ואני מתנצלת מהתיאורים הקשים. ניצול ממסיבת נובה באודטו. בתוך חקירה. הכל היה אפוקליפסה של גופות. בנות בלי בגדים, חלק עליון, חלק תחתון. אנשים חצויים, אנשים שחוטים. ערופי ראש חלקם. היו שם בנות שפשוט שברו להם את האגן. מרוב שאנסו אותם, הם היו בשפגת פסוקות רגליים. מחלץ שסייע בחילוץ ניצולים מהמסיבה תיאר, היו גופות בכל מקום. מאות גופות, פצועים, ראיתי נשים מרומות, יש מישהי שאני זוכר, כדור ירוי בחזה שלה. מחלצת ממסיבת נובה מתארת, אוהל מלא גופות, גופות כפותות בידיים מאחורי הגב, גופת אישה עם דימום מאזור איבר המין. עד נוסף מתאר מלא גופות מרוטשות באזור הראש והצוואר, ראשים מעוכים, גופה של אישה עם מכנס ג'ינס מופשל עד הברכיים, ראשים ללא גוף בעיקר של גברים, גופה עם סכין נעוצה בלסת. עדה נוספת מתארת, היה המון פיצי ירי. היה ירי ממוקד באיברי המין של הגברים, ירי באזור הבטן, הגפיים והישבן. היה להם קטע עם איברי מין של גברים ונשים. ראינו כריתות שדיים ופיצי ירי. אצל הגברים ראינו הרבה כריתות של איברי המין. ניצולה ממסיבת נובה ברעים. זה מתחיל עם מישהי שיער קצר, לא ראיתי אותה במסיבה. ראיתי סיטואציה שהיא יושבת על הברכיים, מתחננת,
מחבל עומד מעליה ויורק לה על הפנים. הבנתי שזה פלאפון, הוא מצלם, וכנראה אז הוא יורה לה בראש. האזור שבו התחבנו, לשם הביאו את כל הנשים, אפילו ראשים של נשים. היה ראש קטן אפילו של ילדה, אם אני זוכרת. הייתה סיטואציה שבה כופפו מישהי והוא אונס אותה, ואז מעבירים אותה מאחד לשני. הם מחופשים לחיילים, שומעת צעקות בערבית. הבחורה שהם אנסו, היא הייתה בחיים, עמדה על הרגליים, היא דממה מאזור הגב. הייתה עוד מישהי שניסיתי לזכור מה היא לובשת, ואני לא מצליחה. אני זוכרת שהמחבל מושך לה בשיער, האישה לא לבושה, הוא חותך לה את השד, זורקים לה את השד על הרצפה והם משחקים עם זה, והם ממשיכים למשוך אותה. אני זוכרת מישהו חודר אליה, ואז יורה לה בראש. הוא לא מרים את המכנסיים, הוא יורה לה בראש שהמכנס שלו למטה. עדות נוספת מכוחות חילוץ והצלה שמתייחסת לבית באחד מהיישובים. בתוך המקלחת הייתה גופה של אישה כפותה. היא הייתה בלי לבוש תחתון. הגופה הייתה בפינה וקשורה בידיים. אחר מתאר, ראיתי אישה מבוגרת עירומה ללא תחתונים. עד נוסף מתאר, בין הבתים מצאנו גופה. מתוך ההריסות ראינו רק את הראש והצוואר. הפה היה קשור בסוג של בד. הבנו שהגופה עירומה. הזוועות הללו הינן קומץ מצומצם וקטן מתוך העדויות המזעזעות והקשות, המתארות את הפשעים המתועבים נגד האנושות, תיאורים שבן אנוש מתקשה להקל ולהכיל. וכמו שציינתי קודם לכן, החקירה מצויה בראשיתה, וצוותי החקירה העמלים באיסוף הראיות וחיזוקן. אני מודה ומחזקת אל כלל אזרחי ישראל על התגייסותם, על אומץ ליבם וכוחות הנפש שמצאו בעת הזו לסייע לנו, למשטרת ישראל, בחקירה הלאומית של מתקפת הטרור הגדולה בתולדות המדינה. שווה ומחזקת את כלל כוחות הביטחון במלחמתם בארגון הטרור הרצחני חמאס דאעש, ובוחרת לסיים עם המשפט עם ישראל חי. תודה. עשית לי צמרמורת.